זה התחיל מתחביב. עשיתי את כל העבודות האלה, יצירות לילדים ולבית ובשבילי. החלטתי לפתח מזה עסק. התחלתי להשקיע כספים, השקעתי כ-18 אלף שקל. הפכתי למלחמור עבודה, שזה כאילו עובדת תמורת גרושים. ובאותו יום שכבר היה נראה כמו חושך, באותו יום הגיעה ההערה שקיבלתי לינק של הקורס לסטארט-אפ, ובאותו יום נרשמתי. לפני הקורס לא היה משהו מוגדר, זה היו לי שלושה תחומים, ושהייתי מתפזרת על כל תחום, אבל גם המחירות שהיו, סך כל המחירות היו בזה 700-800 שקל. היום יש לי בוטיק תכשיטי מרפא, הבוטיק אני עובדת מהבית ואתר אינטרנט, אני מכינה מובילים, מחרוזות וסיכות ביטחון מיוחדות, שהשילוב של שניהם נותן את האפקט למוצר ומשפיע על הבן אדם, אם זה על תחומים שונים בחיים. תחומים כמו חיזוק או מציאת זוגיות, רוגע, כוח של הריפוי. עד עכשיו מכרתי כ-5,000 שקל, לעומת מה שלפני הקורס ב-700 שקל. דבר ראשון, יכולתי לראות כמה יכולתי לחסוך בהוצאות אם הייתי עושה את הקורס לפני הקמת עסק. לא יודעת, הצורה שהוא פועל זה מביא לתוצאות. ממש קיבלתי דרייב כזה של לעשות ולשאוף לדברים ושהכל אפשרי. וקמתי פרויקט התנדבותי, שבלי הקורס לא חושבת שחייתי מעיזה אפילו לגשת לזה. אני רוצה להגיד תודה לאלי. בא לי גם לשם עכשיו לקורס, אתה יודע.